שלום וברכה שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה, בריאות כן רצון, והרבה נחת בעזרת השם. רבותיי, כמובן היום אנחנו חיים תקופה של יודעים מה יוולד יום מלחמה, והשם ישמור שבאירופה אי אפשר לדעת מה יכול להיות, אמריקה עם אירופה, רוסיה עם סין, בלגן, בלגן. גם עכשיו מלחמה בין ערביה סעודיה לבין תימן, ועקוב פנים רבותיי, באפריקה יש מלחמה, במזרח התיכון לא יציב, הפרנסה היוקר של המחיה עולי, אי אפשר לדעת מה יכול להיות. אבל רבותיי, דבר אחד אני יכול להגיד לכם, אין לנו לשען אלא על בינו שבשמיים. רציתי רבותיי לספר לכם סיפור שאנחנו צריכים להשתדל לשמור אותו. אנחנו יודעים, כתוב שהמשיח יבוא וישביה בצדקה. הייתי צדקה שאנחנו עושים, אז נזכה לגאולה. אבל גם העניין וישביה, זה מלשון שבת. כי בשבת יש שזה צדקה. בשבת צריכים לתת צדקה לעניים. בשבת זה חשוב. בשבת אתה עושה גם צדקה עם עצמך. בשבת אתה עושה צדקה אפילו עם עצמך. בזה שאתה שומר שבת, אז זה מה, אתה מראה עד כמה אתה מאמין בהקדוש ברוך הוא, שנתן לך יום לשבות בו, יום של מנוחה וקדושה, אתה מקדש עצמך, באוכל, בתפילות, בלימוד התורה, שבת. אז רבותיי, שמעתי סיפור יפה על איזה יהודי שחזר בתשובה, והוא היה מרצה, אחר כך היה מרצה בכל העניינים של המחשבים, ופעם הזמינו אותו ביל גייטס, הזמין אותו בשביל לתת הרצאה. היו כל סוגים של מרצים, של מחשבים, שכמובן כל מרצה יקבל סכום טוב. והוא, מאחר הוא היה אדם חשוב מאוד, אז נתנו לו סכום אדיר. אלא מה? שהוא אמר להם, אני לא יכול לבוא כי זה שבת. אני מוכן להפסיד. אז ביל גייטס התקשר אליו באופן אישי. אמר לו, אנחנו חייבים וחשוב לנו שגם אתה תהיה פה בהרצאה הזאת. שכמובן רוצים לשמוע אותך. שתיתן חוות דעתך על כל מה שהולך בעולם, עולם המחשבים, הטכנולוגיה והכל. ואני מוכן לתת לך סכום כסף כפול ואם תבוא. אמר לו, בסדר, אבל שבת אני לא יכול. אז אמר לו, אז נעשה את זה ביום ראשון. אמר לו, ביום ראשון אני אבוא. אז עשו הכל, וכמובן אותו יהודי נתן הרצאה חשובה מאוד, עד שכל העולם שהיו שם הרעו, מחאו כפיים וכולם. כשרצה לצאת, ביל גייטס ליווה אותו. אמר לו, חשבתי שמה הכסף שלי אני יכול לקנות את כל העולם. אבל ראיתי שאפילו עם הכסף שלי, אני לא יכול לקנות אדם שהוא מאמין בשם. כל הכבוד לך, הצלחת. ניצחת אותי. רבותיי, זה סיפור מעניין. ושווה בצדקה. אם שומעים שבת אחת, הגאולה יכולה לבוא. כמה זה פשוט. כמה אנחנו מתפללים על הגאולה. כמה אנחנו מתפללים שמשיח יבוא. ורק לחשוב דקה אחת ושווה בצדקה. הייתי שבת. והייתי הצדקה שאנחנו נותנים בשבת. הצדקה שנותנים לעניים שיעשו שבת גם כן. כל כך פשוט.
רבותיי, נתאה לעצמנו, אדם חולי וסובל, אומרים לו, אתה שומר שבת אחת ואיתי לך גאולה, מה לא יערסי? הוא מוכן להגיד, אני אשמע הרבה שבתות, רק תן לי את הגאולה. רבותיי, יש לנו את תוכנית הגאולה של שבת, חבל, אנחנו מפספסים אותה בשביה בצדקה. רבותיי, השבת הזה, אתם יודעים שמרן רב חיים קניבסקי עליו השלום, הוא נפטר בערב שבת, ובשבת כולנו היינו מתוחים, כי רב חיים קניבסקי עוד לא קברו אותו, קברו אותו רק ביום ראשון. אז אמרתי לקהל, לציבור, תראה, הנשמה שלו עכשיו היא מעל הגוף שלו, מסתובבת ורואה עד כמה העולם מלוכלך, עד כמה העולם מצד אחד השבת הוא כל כך חשוב אצל הקדוש ברוך הוא, ומצד אחר אנחנו בגלות. אז בוודאי אולי מן השמיים גרמו שמרן עליו השלום לא ימות ביום שישי ולא יסתלק לעולמו ביום שישי בבוקר, ככה שיסתלק לעולמו רק לקראת שבת, כך שהנשמה שלו תישאר בעולם הזה, אמנם היא תסבול, כי הגוף רוצה מידי להיקבר אחרי שהנשמה יוצאת מהגוף. אבל הקדוש ברוך הוא רצה שרב חיים קניבסקי יראה עד כמה אנחנו צריכים את הגאולה. הבבא סאלי אומר, עליו השם אומר, כי תישא, פרשת כי תישא. הגמרא אומרת, מה זה כי תישא? הגמרא אומרת, במה תרום קרנם של ישראל? אם הקשור רוצה לגביה, הקרן של עם ישראל, אז הגמרא אומרת, בכי תישא. מה זה כי תישא? צדקה. שאדם ייתן צדקה. הבבא סאלי אומר, מה זה תישא? זה ראשי תיבות, תשמור שבת אחת. אם שומרים שבת אחת, אז הקרן של עם ישראל יתרומם, והגאולה תבוא. כל אחד ואחד מאיתנו יש לו את הזכות לקרב את הגאולה. בזה ששומר שבת ומשפיע על אחרים שומר שבת. שהשם ישמור אתכם, אמן כרצון.